תהילים היומי, היום כ"ו לחודש, פרק קי"ט אות מ', בעמוד 235, פאז' 235, מה אהבתי תורתך. לכו נרננה אל אדוני, נריע על עשרו ישענו, נקדם אפניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, ואל גדול על כל אלוהים, מה אהבתי תורתך, כל היום ישיחתי, מאויבי תחכה מני מצוותך, כי לעולמי לי, מכל מלמדי השכלתי, כי ראיתותך שיחה לי, מזקני מת בונן, כי פיקודך נסרתי, מכל אורח רע קניתי רגלי, למען אשמור דבריך, ומשפטיך לא סרתי, כי אתה הורתני, מה נמלסו לחיקי, עם רתך מדבש לפי, מפיקודך את בונן, על כן שנאתי, כל אורח שקר, נגלי רגלי דבריך, ואור ננתיבתי, נשבעתי וקיימה, לשמור משפטי סתריך, נעניתי על מאוד אדוני, חייני חדבריך, נדבות פי רסנה אדוני, ומשפטיך למדני, נפשי וחפי תמיד, ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פחלי, ומפיקודיך לא תעייתי, נחלתי עדותיך לעולם, כי ששון לבי אמה, נתיתי לבי לעשות חוקיך, לעולם היקב, שעפים שנאתי, ותורתך אהבתי. סטרי ומריני אתה, לדברך יחלתי, סור ממני מרעים, ועשרה מסוות אלוהי, סומכני חמרתך ויחיה, ואל תבישני מסברי, סעדני ויבשע, וישע בחוקיך תמיד, סלית כל שורים מחוקיך, כי שקר תרמיתם סירים, השבטת כל רשעי הארץ, לכן אהבתי עדותיך, סמר מפחדך ושרי, וממשפטיך יראתי, עשיתי משפט וסדק, בל תניחני לעושקי, ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זדים, עיני כלו לשועתך, ולמרת צדקך, עשי עם עבדך כחסדך, וחוקך למדני, עבדך אני אבינני, וידע עדותך, היית לעשות לאדוני, הפרו תורתך, על כן אהבתי מצוותך, מזהב ומפז, על כן כל פיקודי חול ישרתי, כל אורח שקר שנאתי, פלאות עדותך, על כן נסרתם נפשי, פתח דבריך יאיר, מבין פתאים, פפערתי ואשאפה, כי למשפטיך יאהבתי, פנה אליי וחונני, כמשפט לאוהבי שמך, ועמה יחן באמרתך, ואל תשלט בי כל אבן, פדני מעושך אדם, וישמרה פיקודך, פניך האר בעבדך, ולמדני את חוקיך, פלגי מים ירדו עיניי, ועלה לא שמרו תורתך, צדיק את אדוני, וישר משפטיך, סבית צדק עדותיך, ואמונה מאוד, סמטת נקינה, כי שכחו דבריך שרי, שרופה אמרתך מאוד, ועבדך אהבה, שעיר אנוכי ונבזה, פיקודיך לא שכחתי, שמחתך סדק לעולם, ותורתך האמת, שר ומסוך מסעוני, מסותיך שעי שועי, סדק עדותיך לעולם, אבינני ויחיה, קראתי וכל לב, ענני אדוני חוקיך אסורה, קראתיך הושיעני, וישמרה עדותיך, קדמתי בנשף ואשווע, לדברך יחלתי, קדמו עיני אשמו, לשיח באמרתך, כל ישמעך יחסדך, אדוני, כמשפטיך חייני, קרבו רודפי זימה, מתורתך רחקו, קרובתה אדוני, וכל מצוותיך אמת, קדם ידעתי מעדותיך, כי לעולם יסדתם, רעוני וחלסני, כי תורתך לא שכחתי, ריבה ריבי וגלני, ואמרתך חייני, רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו, רחמך רבים, אדוני, כמשפטיך חייני, רבים רודפי ושרי, מעדותיך לא נטיתי, ראיתי ועודים את חוטאת, אשר אמרתך לא שמרו, ואת פיקודיך אהבתי, אדוני, כחסדך חייני, ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך, שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי, שש אנוכי על אמרתך, כמוסה שלל רב, שקר שנאתי ואתה עיבה, תורתך אהבתי, שבע ביום מיללתיך, על משפטי צדקך, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול, סיפרתי לשועתך, אדוני, מזוותיך עשיתי, שמרה נפשי עדותיך, ואוהבי מאוד, שמרתי פיקודיך ועדותיך, ככל דרך חי נרדך, תקרב רינתי לפניך, אדוני, כדברך אבינני.
תבוטח עיננתי לפניך, כי מרעתך סילני, תבחן הספר תהילה, כי תלמדני חוקיך, תען לשני אמרתך, כי כל מצוותיך סרדך, תהייתך לעוזרני, כי בכולך ואחרתי, תאהבתי לשועתך, אדוני, ותורתך שעשועי, תחי נפשי ותהלליך, ומשפטיך יעזרוני, תעייתי כסעובד בקשר עבדך, עם מצוותיך, לא שכחתי מתנסיון, ישועת ישראל, שעונה שעות עמו, יחיד יעקב שמה ישראל, שעות עדיקי מהדוני, מרחזם מהיצרה, ויעזר מנוני יפרלתם, פרלתם מהרשעים ויושעים, יחסו בו, ברוך הנאי לעולם, אמן ואמן.